רוטב לפיצה, הכי פשוט בעולם. לזה פומודורו. פומו, תפוח. דיורו, זהב. תפוח הזהב. 3 מוצרים של עגבנייה שמגיעים. יש לנו פסטה, מיץ עגבניות מבושל חלק, עם מלח או בלי מלח. יש לנו רכז עגבניות, משתמשים בו במקום סוכר כדי להסמיך את הרוטב. ויש לנו עגבניות שלמות בתוך המיץ שלנו. פסטה חלקה, מגיעה של מלח. פולפה, עגבניות מקופסה. נגיעה של מלח. נגיעה של רכז עגבניות בשביל מעט יותר מתיקות וסמיכות. ומערבב. עגבניות איטלקיות, סן מרזנו, DOP. עגבניות שלמות במיץ. מתוקות וטעימות. קם של הרטבים. רוטב חלק מאוד לפיצות דקות מאוד. רוטב מעט צ'אנקי מנקי, מתאים אולי לפיצה ביתית יותר, או בצק מעט עבה. ורוטב לפיצה ארטיזנלית, שהוא עם חתיכות שלמות של עגבנייה מעולה.